רוצים מסיבת יום הולדת בקפיצה מצחיקה ומרתקת? כן! רוצים מסיבה שכולם ידברו עליה? כן! רוצים שאפילו ההורים לא ירצו ללכת כן. הביתה? כן! אני חייבת להגיד שסיימתי עכשיו יום הולדת עם דרור אמי, חבל על הזמן. גם מצחיק, גם אינטליגנטי, גם עשיר, וגם הילדים ישתגעו על זה, זה ממש טוב. יש יום רגיל של חול ויום של חג גדול, יש יום גשום אפור ויום מלא באור, יש יום שמנסים ויום שמצליחים, כל יום מביא איתו דברים מיוחדים, יום אחד נגמר מהר, יום אחר לאט עובר, יש יום של חברים ויום עם ההורים, יש יום שמתחילים ויום שמסיימים, בעולם הזה יש כל מיני ימים. כל יום השמש מאירה שולחת נשיקות, כל יום הרוח מלטפת ציפורים שרות, אבל יש יום אחד שבו הזמן כמעט עוצר, זה יום כל כך שמח, אין מילים איך לתאר. זה היום שלי והוא רק בשבילי, יש לי יום הולדת. שלום חברים שלי, כאן דרור אמי, ואני מזמין אתכם לחגוג איתי את המסיבה הכי שווה בעיר. אבקת המסיבות נגמרת במכונת המסיבות, ושר המסיבות רוצה לעצור את היום הולדת. אך אל דאגה, בעזרת הילדים, משפט הקסמים, גיטרה מדברת, הפעלות, ריקודים, קסמים והמון הפתעות, נצליח במשימה ונעשה יום הולדת של פעם בשנה. רוצים להזמין? כן! רוצים עוד פרטים? כן! לחצו על הקישור כאן למטה, ונפגש באירוע הבא שלכם. ביי! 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 יום שלי, תהיה רק בשבילי, יש לי יום הולדת.